חבר'ה, וייזמן, תנסו להכיר, תנסו להכיר במקום השמיני. בבקשה. לך לחור בבקשה, לא לעמוד לידינו קרוב. תגידו שילך לצד השני. בוא אורן. زي بعد بدأ عني أحسن ما توقف فوق. هذا صف هذا صف. صف. وزمة תעלה מולם. שאל אותו לאן לקחת. יאיר, אני בחוץ, יאיר, אני בחוץ. בוא, נותק מהצד, בוא. חיובי, אני מעצור אחורה. יאיר, קח בחשבון שיש לך שתי שוטרים שלי שמה, חיים אבוקסיס ודוד בנדה.